שלום לכולם, חג שמח, חברותא כרגיל בעזרת השם רביעי אחרי ערבית עד תשע. לידיעתכם כל התמונות שאני מפרסם הן פרטיות שלי, רובם צולמו על ידי וגם מעט של חברים. לזכות עם ישראל שנגיע בעזרת השם לשלב של והיינו אך שמח בבניין בית המקדש, עם כמה שפחות צרות קשות ורעות לעם ישראל, ושמאז יצא מתוק לעם ישראל עם כל המחלוקות האלה, אולי תבינו בהמשך למה כתבתי דווקא את הברכה הזו. תקציר קריאה בתורה, חג ראשון סוכות. מוצאים שני ספרים, ספר ראשון דיני קורבנות, פירוט מועדי השם, שבת, פסח, מנחת העומר, ספירת העומר, ביקורים שמביאים בחג השבועות, הסבר ומצוות חג הסוכות, סוכה, ארבעת המינים וכו'. ספר שני, פירוט קורבנות היום הראשון בחג הסוכות, רק היום הראשון. נקודה למחשבה, ביום הכיפורים שעבר לנו לטובה בעזרת השם, כך אנחנו מקווים, עשינו סוג של ריסט, התרת נדרים. בתקופה הזו יש שינויים במעגל השנה, מזג אוויר, חגים, שינויים משמעותיים בזמני תפילות, פעילות גופנית והרגלים אחרים. לוח השנה היהודי נעשה בחוכמה, וטוב שעשינו את התרת הנדרים עכשיו. הקדוש ברוך הוא ברוב חסדו מאפשר לנו לשקול מחדש הרגלים שאולי התחלנו, קבלות שקיבלנו עלינו, שטוב לנו וקיבלנו, שקיבלנו אותם עלינו, או שקשה לנו לעמוד בהם. אחר התרת הנדרים אנחנו יכולים לבדוק כל אחד עם עצמו האם הנדר התורן בלימוד או בבריאות וכדומה נעשה מאהבה או מיראה, להמשיך או להפסיק. כמו שאנחנו מודים בתפילת ערבית לקדוש ברוך הוא שהוא פותח שערים בתבונה, משנה עיתים ומחליף את הזמנים. הקדוש ברוך הוא בתבונתו האינסופית פותח לנו שער לבחירה מחדש בהרגלים שלנו. התחדשות בבחירה, שנה חדשה. שנה טובה ובחירות טובות בעזרת השם לכולם. מושג מהפרשה, פרי עץ הדר. פסוק מהפרשה, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם אקדישכם. טיפים לשולחן שבת, בפרשת פנחס, הספר השני שמוציאים, קוראים על קורבנות היום הראשון של חג סוכות. לאחר מכן, כל יום ויום מספר הפרים המוקרבים הולך ויורד. מ-13 פרים בני בקר ביום הראשון של סוכות, עד 7 פרים ביום השביעי. טיפ ראשון, רש"י אומר שסך הכל יש 70 פרים כנגד 70 אומות העולם, 70 פרים בכל החג. וסימן כליה הוא להם שמתמעטים והולכים מיום ליום. בימי המקדש קורבנות אלו היו מגינים עליהם מפני האיסורים. אין פלא שיש הרבה לא יהודים, לדוגמה אבנגליסטים, קוריאנים וכדומה, שמעוניינים גם כיום בתקומת עם ישראל, בחזרתנו לארץ ישראל, בבית המקדש ובגאולה השלמה. מצורף סרטון שבו רואים קוריאנים, מקוריאה הצפונית כמובן, חוגגים ומתפללים למען עם ישראל, בימים אלה ממש, רוקדים ושרים עם דגלי ישראל. מפליל לראות אהבת ישראל אצל הגויים. דבר נוסף, התמונה שפורסמה כרקע של הסרטון שלנו, ללא פניהם של המצולמים מטעמי פרטיות, היא של נוצרים אוהבי ישראל מכפר בהולנד שפגשתי בארץ, ששלחו לי את התמונה הזאת כחיזוק ועידוד לעם ישראל. אם אני זוכר נכון, בתקופת הטילים מעזה על ארצנו האהובה, הם קראו לספינה שלהם בשם זבולון, כן כן, ובנוסף שלחו לי תמונה של כל הרחוב הראשי בכפר שלהם, מעוטר בדקלי ישראל, לא תמיכה בעם ישראל בתקופה המאתגרת ההיא. הקטע הקטן, הקצר, בסרטון עם הדרום קוריאנים שרוקדים עם דגלי ישראל, נמצא סביב דקה 14:30. שווה לראות, זה קצר. טיפ שני, באותו נושא של קורבנות החג, הפרים וכו', אור החיים הקדוש מציג את סוד השביעיות בתנועת וסוד יסוד העולם. המספר 7 לא נבחר סתם. מוזמנים לקרוא, פרשת פנחס, במדבר פרק כ"ט, ולהעמיק באופן בסיסי או לעשות דוקטורט בנושא. גם באופן בסיסי זה סופר מרתק. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה, ושמחתם לפני השם אלוקיכם, שבת שלום ומבורך וחגים שמחים.